אני עם טלפון, יש לי חדשות מצוינות. תיגיע בי. תראה את דורי מקריאייטיב? אני מתאבד. ריקי, תקשיבי, התמונות חייבות לחזור מריטוש עד מחר בבוקר. מצוין. תודה. ביי. אכלת? אני עוזבת אותך. השארתי את המפתחות שלי והכרטיס אשראי על השולחן. הוצאתי 5,000 שקל מהחשבון שלנו. ואני משאירה לך את המכונית. מה קרה עכשיו? זה הכרטיס מכבי של יונתן. יש לו תור לדוקטור כץ ביום שלישי. מה תשכח? צעד זמן מצוין. אוקיי, אני מצטער שאיחרתי. הייתי עסוק בפרנסה שלנו. אפשר להפסיק עם זה? טוב, זה הכל. לקחתי הכל. נו, די כבר. מה קורה לך? מה את עושה? מה עוד את רוצה ממני? תגידי לי. זה לא בגללך, זה בגללי. זאת אשמתי. לא היינו צריכים להתחתן. בואי, תרגי. לא, אני לא יכולה. ניסיתי. אני מצטערת. מה עם יונתן? השארתי אותו אצל אמא שלי. אני איומה אליו, אני אמא נוראית. יהיה לו יותר טוב בלעדיי. רותי. בבקשה. אני לא אוהבת אותך יותר. לאן את הולכת? לא יודעת.